זוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים פי ב', פי ג', פי ד', בבראשית כרך ג'. אנחנו נמצאים בעוד קוף קפה בעמוד פי א'. אנחנו מתחילים היום את החל השישי, שהוא החל התפארת. היום קצת נבין, לא לגמרי, למה הוא עומד למעלה מהחסד ולמעלה מהגבורה. אני חושב שיש בו איזושהי ייחודיות, עד כדי שהאהבה האמיתית נעשית בו בבחינת הזיווג. קוף קפה למעלה. החל שתיתה, הכה הוא רוחה דייק ריחות השני. ואז אני אכתיב כחות השני ספטותייך. היכל היקרי יכל הרצון. הכה הוא רוחה דייו רבה. דכל אני רוחין תתאין רהתין אבטרי. לידב קווי בנשיקה ברחימותה. קוף קפה הסולם. אחד השישי כאן הוא הרוח הנקרא חוט השני. בסוד הכתוב כחוט השני ספטותייך. כאן הרוח שהוא רצון אשר כל אלו הרוחות התחתונים רצים אחריו להשיגו. רצון מלשון רץ. כמו שאומר רש"י שבכל מילה בעברית ישנם בית אותיות השורש. לא שלוש כמו שרגילים, בית אותיות השורש. שורש של רצון הוא רץ. והם כולם רצים אחריו להשיגו. להידבק בו בנשיקה, באהבה. והטעם שהרוח נקרא חוט השני יתבהר להלן בסמוך. אז ראשית אנחנו רואים שבהיכל הזה, הוא היכל חשוב, היכל האהבה, שמה מתבטא הרצון, קורא לו גם חוט השני, והוא היכל השישי. כידוע, היכל התפארת. זה מה שאנחנו יודעים עליו כרגע. אנחנו עכשיו צריכים לחקור בזה קצת ולראות מה כל כך מיוחד בהיכל הזה, שיש בו את האהבה, יש בו את הרצון, כולם רצים אחריו וכן הלאה. קוף קף וב. היי רוחה התקלל בשיט וקיימה בשיט. התקלל בשיט דלתת הבעדי וקיימה בשיט אילאין, ובגין כך היי רוחה פיק תריסר נהורין, כלילן כולו מתתה ומלילה. הנה תריסר נהורין אינון חדון לסלקה לילה, ולקבלה כל אינון דלתתה. קוף קוף זין, קוף קוף וב, סליחה, הסולם. רוח הזה נכלל בשישה. שישה התחתונים. ועומד בשישה, שלו. שהם עליונים. כי נכלל משישה היכלות התחתונים ממנו, ועומד בשישה עליונים. כלומר שהעליון כלול בעצמו מכל התחתונים ממנו. ועל כן יש בו עצמו שישה היכלות מבחינת התקללות. ואלו נבחנים בו להיכלות עליונים. מיד כמה שאלה. הרי על מי, איזה היכל אנחנו מדברים? על היכל השישי? אז כמה יש מתחתיו? מה? חמישה. חמישה? אז למה אומר לנו פה שיש שישה היכלות למטה ממנו ויש בו שישה של התקללות? אז אנחנו נותנים בסבלנות ובעמוד פי ד' טוב, אנחנו נדבר על זה תכף. תכף נדבר מזה, אבל בינתיים הוא אומר לנו שיש שישה היכלות למרות שיש לנו פה קושייה, הרי יש רק חמש למטה ממנו. ואלו נבחנים בו להיכלות עליונים. ומלבד זה הרי עולים אליו כל היכלות התחתונים, דרך העמודים שבאמצע כל היכל והיכל. חוץ מאשר התקללות יש גם עליית היכלות. לכאורה היינו חושבים שההתקללות היא בגלל עלייה, אבל ההתקללות היא לא בגלל עלייה. ההתקללות היא בגלל שכל אחד מתקלל מחברו, וגם כשעומד במקום והם עומדים במקומם, אז יש התקללות. אבל מה שמדבר פה זה שיש עלייה, וכולם רצים אחריו, וכולם עולים אליו, אז הוא כלול גם אלה שעלו אליו, וגם ממה שיש לו עצמו בהתקללות. איך הם עולים? דרך העמודים שבאמצע כל אחד ואחד בסוד התפילה. ועל כן, יש בו שישה היכלות מבחינת מה שמקבל בתוכו את היכלות התחתונים, ונכלל מהם. ואלו נבחנים בו לשישה היכלות תחתונים. אלה שעלו אליו מלמטה. ומשום זה הוציא רוח הזה י"ב אורות, שכל אחד ואחד כלול מלמטה ומלמעלה. מלמטה מאלה שעלו אליו ומלמעלה מההתקללות. י"ב אורות אלו הם
שמחים כולם לעלות למעלה. לכאורה רק שש עולים אליו. אבל הוא אומר, שמחים כולם לעלות למעלה, וכן שמחים כולם לקבל אלו שהם למטה. פירוש. מפרש בעל הסולם זה צוקן. כאלו שישה יחלות, אף על פי שהם שישה, מכל מקום נבחנים לעשר ספירות. מדוע? כי אחד התחתון כולל שתיים. יסוד ומלכות, כי הרי מלכות נגנזה ברדלה, מלכות לא יכולה לעמוד בפני עצמה. אז יש לנו כבר, הורדנו אחד, אז יש לנו רק 11. והיכל העליון כולל 3, כתר חוכמה בינה. ועל כן הם 10. והיכל השביעי הוא סוד, 10 ספירות בפני עצמו. למה? שהוא סוד קודש קודשים, כמו שהתבהר להלן. יש לו ייחודיות מכל שאר היכלות. שהוא בחסדים, הוא בחינת החסדים עצמם, כי התפארת מייצג את צד הזירנפין, שהוא מביא את צד החסדים, וכל השאר זה התקללות מכל מיני בחינות אחרות. הוא העצם שם. ולכן בוא נעשה הזיווג. שלכאורה קשה? שואל. מה קשה? הוא מפרש על מה שכתוב, וזה שכתוב התקלל בשיט דלתת הבעדי, שהוא מתקלל משש שנמצאים מתחתיו. אומר קשה, מה קשה? כמו ששאלנו קודם. הרי יש לו למטה רק, ממנו רק 5 יחלות ולא 6. ובאמור מובן שהכוונה הוא שהוא לבדו כולל גר, כתר חוכמה בינה, ותחתיו נבחנים לחגת, נהי שהם 6. וזה שמביא הכתוב, כחוט השני שפתותייך. מהו כחוט השני שפתותייך? להראות שהרוח היוצאת מאוויר הפה היא מבחינת ראש, כי השפתיים הם בראש. זה לא אוויר שבריות, זה אוויר שבראש, כמו של בינה. ונקרא חוט השני, שהוא לשון משנה, על שם המלכות הראש, שם השפתיים, להיותה מתוקנת במשנה. דהיינו, בבית המלכויות הנקראות מנעולה ומבטחה. יש שם שניים, זה נקרא משנה. כנוהג בגר, שבגר יש גם מנעולה וגם מבטחה. משלקין בבק, אין מגולה שם רק מלכות אחת שעושות מבטחה בלבד. והמנעולה קיימת שם, אחרת לא יכולים לקבל שם הערה, רק היא תמיר ונעלם שם. ולפיכך, הזיווג שמכאן, איפה הוא כאן? בהיכל התפארת, שהוא היכל אהבה, הוא להמשכת אוויר הדחיה, אור זך, בסוד התדבקותה, דבקות, רוח ברוח, שזה נקרא נשיקה. זיווג דנשיקין, שהיא מבחינת אהבה. היא יוצרת את האהבה, לא הזיווג הגופני. ואותה אהבה צריכה להתפשט לבחינת גוף. שהוא סוד דלת רוחין דאהבה, כמו שנתבר בזוהר תרומה, עוד שיניים בית. שהוא סוד אור הרוח של הגר העליונים. זה היינו וק דגר. כי הגר דגר אינם מתגלים בעולמות. וזה שכתוב בזוהר פיקודי דף רשתת זין בחלופי גרסות. היכלה, שתיתה, זה היכלה השישי. באלו נשיקין, מתדבקים רוחה ברוחה. כמו שנאמר, ישקן עם נשיקות פיו. וכל נשיקה זה בחינת יעקב, שהוא רוח. הנשיקים שבאחד השישי הם לזיווג רוח ברוח. כמו שכתוב, ישקן עם נשיקות פיו. וכל נשיקה זה בחינת יעקב, שהוא בחינת רוח. שפירושו וק, דהיינו עוד החסדים. אלא, זה לא וק בגוף, זה וק בראש. כי מדובר על המציאות שהתפארת נמצאת במקום הפה ועושה שם זיווג. אלא שהוא רק עליונים, דגר עליונים. והוא כל מבחינת הגר המאירים בעולמות. ולפיכך, מטרם שהתחתונים נשלמו במוחין דהרת חוכמה מסוד המוחין דאחוריים. דיינו מסוד השלמת כלים. וכן מהיכל החמישי, שהוא היכל החסד, לא יוכלו לקבל מהזיווג דנשיקין שבכלל. למה?
למה צריך היה להשתלם קודם בחמשת הבחינות, החסדים הקודמים, כדי לקבל את היכל התפארת? כי הגם שיורד החסדים, אומנם יווק דגר העליונים. הנבחנים לגר ממש. מה זה יווק דגר העליונים? אפשר לומר אולי חסדים דבינה. של גר. ולא חסדים של זירן. אז ביותם חסדים הם וק, אבל הם וק הזה של החסדים שייך לגר. ומטעם שהתחתונים מקבלים בהרת חוכמה, הם מבחינת וק בלי ראש. ונמצא שחל השישי הוא מבחינה בפני עצמו, דהיינו וק דגר מבחינת החסדים. וכל שאר הבחינות הם בהרת חוכמה, כמו גוף. וכנגדו, ההיכלות התחתונים ממנו הם מבחינה בפני עצמה. דהיינו וק דגר מבחינת המוחין דהרת חוכמה. והוא התפארת מבחינת וק דגר של הערת של אור החסדים. ולכן הוא עומד בפני עצמו ומעל כולם, כי הוא לא יכול לבוא לידי ביטוי, אלא אחר שהערת החוכמה מתבטאת במדרגה. למה? למה צריך? מה הקשר בין אור החסדים, בין אור החסדים הזה שצריך להתגלות להערת חוכמה שיש כאן? שאולי הכוונה, לא אומר את זה בפירוש, אבל אני מניח שהכוונה היא שקודם צריכים להשתלם בהשלמת כלים. ורק אחרי שמקבלים השלמת כלים, אז יכולים לקבל את אור החסדים, שהוא אור של גר, דהיינו אור הנשמה, שהתפשט במדרגה. וזה אמרו, כך כתוב למעלה, היי רוחה, יתקל בשיט וקל בשיט. רוח הזה נכלל בשישה, חגת נהידיינו וק דגר, על ידי ההיכלות התחתונים שעלו אליו. ועומד בפני עצמו, גם כן בשישה, חגת נהידיינו וק דגר. וההפרש ביניהם רב מאוד. למה? הרי אם שניהם חגת נהי, מה ההבדל ביניהם? אז הוא אומר, כי חגת נהי של עצמו הם מבחינת חסדים, דהיינו אוויר הדחיה. אבל חגת נהי של התחתונים הם בהערת חוכמה. וזה שכתוב נכללו כולם זה בזה, מי למטה ומי למעלה. כלומר חגת נהי של מעלה שהם אוויר הדחיה, נכללו מהחגת נהי של מטה שהם בהערת חוכמה. ובכן החגת נהי של מטה שהם בהערת חוכמה, נכללו מהחגת נהי של מעלה שהם אוויר הדחיה. חסדים. ואלו, י"ב האורות בהתקללות של מעלה בחסדים, שמחים בעלייתם למעלה בהתקללותם בחסדים. לכן הם שמחים לקבל התקללות של מטה, דהיינו המוחין דהערת חוכמה. יוצא שהשילוב הזה, בין התפארת שעולה למעלה לבחינת הדעת ויוצרת זיווג כדי לתת את מוחין דנשמה, היא צריכה השלמת כלים, והשלמת כלים הזאת נותנת בחינת, ניתנת על ידי בחינת שאר ההיכלות שנותנים את הערת החוכמה. וזה אמרו, רוח הזה, אני קורא בעמוד פ"ב בטור ב', וזה אמרו, היי רוחה, התקל בשיט וקל בשיט. רוח הזה נכלל בשישה חגת נהי, דיינו וק, דגר. על ידי ההיכלות התחתונים שעלו אליו, ועומד בפני עצמו. גם כן בשישה חגת נהי, דיינו וק, דגר, שלו עצמו, שיש לו מתקללות, שזה נקרא היכלות עליונים. אז ההיכלות התחתונים זה אלה שעלו אליו, וההיכלות העליונים זה מה שיש לו. עכשיו נקרא עם וק דגר. וההפרש ביניהם, בין ההיכלות העליונים להיכלות התחתונים במקום הזה הוא רב מאוד. כי חגת נהי של עצמו הם מבחינת חסדים. למרות שהם מהתקללות, אבל הם פרטים שכפופים לכלל של תפארת. זה היינו אוויר הדחיה. אבל חגת נהי של התחתונים שעלו אליו, הם בהערת חוכמה, כי הם לא כפופים לכלל שלו.
וזה שכתוב, שהיו"ד בית אורות נכללו כולם זה בזה. מי למטה ומי למעלה. כלומר, שילוב שלנו, שילוב של חסדים וחוכמה, של מנולה ומפתחה. כלומר, חגת נאי של מעלה, שם אוויר הדחיה, ההיכלות העליונים, נכללו מהחגת נאי של מטה, שם ההיכלות התחתונים, שם בערת חוכמה. וכן החגת נאי של מטה, שם בערת חוכמה, נכללו מהחגת נאי של מעלה, שם אוויר הדחיה, חסדים, או נשמה. אלו י"ב האורות מהתקללות של מעלה בחסדים, שמחים בעלייתם למעלה בהתקללותם בחסדים. וכן הם שמחים לקבל אותם של מעלה, ההתקללות של מטה, דהיינו המוחין דהרת חוכמה. ושמחה גדולה, ברגע שקושרת כולם לקשר אחד, ומזה מתפתחת אהבה. איך מתפתחת זו האהבה? נראה בעמוד פי ג'. מה למדנו עד כאן? למדנו שהאחל המדובר הוא אחל התפארת, הוא האחל השישי נקרא חוט השני, הרוח שם נקראת רוח חוט השני. האחל הזה הוא אחל הרצון, יש בו בחינת רצון שכולם רוצים אחריו. גם בו מתקיים מקום הזיווג. יש בו היכלות עליונים, שהוא יתקלל מכולם, ויש היכלות שעולים אליו. ההיכלות האלה יחד, הם עושים זיווג. והזיווג הזה נקרא זיווג דנשיקין, ובו מתבטאת הערת החוכמה. פה מתבטאת האהבה, סליחה, ולכן ההיכל הזה נקרא היכל האהבה. עוד קוף קף זין. היכל הדע, דהיו רצון רב הדחולה, מנה דקשר קישרין וסליק לון הכה, דהו דאפיק רצון מהשם בחביבותה. בגוי יחל הדה, התכנש משה, בגוי יחל הדה, התכנש משה, התכניש משה, ברחימו דנשיק, נשיקי רחימותה, היו יחל הדה משה, רוח הדה, רוח הדה רחימותה, רוח הדה יחודה, דאמשיך, רחימו לכל סיטרי. קוף קוף זין, הסולם. היכל הזה, שהיא היכל הרצון, להיותו רצון של הכל. מי שקושר קשרים דהיינו שמייחד ייחודים, הוא מעלה את החלות התחתונים אל ההיכל הזה. זהו אשר יפיק רצון מהשם באהבה. זה עניין חשוב, כי הרי אנחנו שואפים הרבה לאהבה. אז אם אנחנו שואפים כל כך לאהבה, אנחנו מספרים לנו איפה המקום בנפש שבו אפשר להגיע לאותה אהבה. אז מה הוא אומר לנו? מי שקושר קשרים, דיין משפיני יחד ייחודים, ומעלה את החלות התחתונים אל החל הזה, חל התפארת, מקום הזיווג, זהו אשר יפק רצון מהשם באהבה. בתוך היכל זה נאסף משה אל עמו באהבה, שנשק נשיקי אהבה. זה סוד מה שכתוב, וימות משה על פי השם, שוס לו ניתן נשיקה, כמו שאמרו חזק. זהו היכל דה משה, זהו היכל של משה רבנו, שלכאורה משה רבנו הוא דעת. למה הוא אומר שזה תפארת? תפארת הרי זה יעקב, לא משה. משה זה מבחינת הדעת, או אם רוצים, באושפיזין זה מבחינת הנצח, אבל מה פתאום הוא אומר שהוא תפארת? אז הוא נדרש לזה ואומר, נראה את זה בהמשך, אבל הוא אומר שמשה הוא מבחינת פנימיות התפארת, ויעקב הוא מבחינת חיצוניות התפארת. ולכן זה מתאים למידת התפארת ששם כשעולה לראש היא עדיין תפארת, אבל פנימיותה זה משה רבנו. ולא יקשה לך מה שכתוב בזוהר, שזה היכל או של יעקב. העניין הוא כי היכלות דה פיקודי, מדברים מן היכלות דה זירן פין דה בריאה. בפרשת פיקודי גם מדברים על היכלות. ושם כתוב שהיכל זה לא של משה, אלא של יעקב. אז הוא שואל, למה שם כתוב שהיכל זה של יעקב? ופה כתוב של משה, אומר שמה מדברים על ההיכלות מצד זירן פין דבריה. פה
פה מדברים על ההיכלות מצד אבא ואמא דבריה. אבא ואמא זה פנימיות, לכן פה מדברים על פנימיות התפארת. שם זה חלות דזירה, זה חיצוניות, מדברים בחיצוניות התפארת. לכן חיצוניות התפארת היא יעקב, לכן שם אומרים שההיכל הוא היכל יעקב. וכאן מדברים מאבא ואמא דבריה, מההיכלות אבא ואמא דבריה, אז פה אומרים את בחינת הפנימיות של התפארת שהיא משה. לכן זה פה, זה נקרא היכל משה. זה מה שאומר לנו פה בפנים בקצרה. אומר, העניין הוא כי היכלות, זה כותב מדברים מן היכלות דזירן פין דברים, והיכלות שבכלל מדברים מן היכלות דאבא ואמא דבריה. והיכלות דאבא ואמא נבחנים לפנימיוס. והיכלות דזירן פין נבחנים לחיצוניות אליהם. כלומר שזה דבר פנימי היכלות כאלה גבוהים, אבל זה חיצוני ביחס אליהם. ונודע שיעקב ומשה שניהם בחינת תפארת. שהוא רוח אל היעקב הוא מבחוץ, דהיינו מבחינת חיצוניות של התפארת, ומשה מלגב מבפנים, דהיינו מבחינת פנימיות של התפארת. ולפי כך כאן בהיכלות דאבא ואמא שייך היכל השישי למשה, שהוא סוד פנימיות התפארת, שהוא סוד הדעת. ושם בהיכלות זה זירן פי, כמו שדיברנו פרשת פקודי, הם חיצוניות לאבא ואמא. אז שייך שם היכל השישי ליעקב, שהוא חיצוניות התפארת. עלה, כתוב למעלה, רוח הדה, רוח הדה, רחמותה. רוח זה הוא רוח האהבה, רוח הייחוד, הממשיך אהבה לכל הבחינות. ולכאורה היינו מצפים שהיכל החסד יהיה היכל האהבה, אבל לא, דווקא היכל התפארת של קו אמצעי, שם יחד ימין ושמאל. כך בנוי האהבה. קוף קוף חד. אינו תריסר נאור אין סלקין ולעתין מניציצו דילון דנפקה. מניציצו דילון דנפקה ארבעה חייבן קדישין, רחימי דאהבה, אילן עקרון חיות גדולות. להתחב ראינו זוטי, להתקל לה ועוד הכתיב, חיות קטנות עם גדולות. ואלו י"ב האורות שבהרוח עולים ולוהטים. כלומר, שמבחינת התקללותם, בהתקללות של מעלה דאוויר הדחיה, של הקטניות, של החלות הקטנים האלה שבאו מלמטה, עם החלות הפנימיים העליונים שהיו בהתקללות למעלה, אז הם עולים. ומבחינת התקללותם, התקללות של מטה, של הערת חוכמה, נמשך בקו שמאל, הם לוהטים. ארבעה חיות מהתנוצצות שלהם, יוצאים ארבע חיות קדושות, חביבי האהבה, אלו נקראות חיות גדולות. להתחבר עם חיות קטנות. ולהיכלל בהם, שכתוב חיות קטנות עם גדולות, פירוש. אלו ידבט נאורן שוסות שהרוח התקלל משישה שלמטה. והוא יש לו את השישה שלמעלה, שם חגדני של עצמו, שהעליון כלול מכל התחתונים. וחגדני של היכלות התחתונים העולים אליו, הנה הם הוציאו דוגמתם מבחינת החיות, והם גם כן חיות מבחינת עצמו, וחיות היכלות העולים אליו. וכיוון שכולל כל התחתונים, להיותו העליון מכולם, לכן יש בו דלת חיות מבחינת עצמו, והם נבחנים לחיות גדולות. והוא במשונה מהיכלות התחתונים, שאין בכל אחד מהם רק חיה אחת, ולא ארבע חיות כמו שאצלו. וכן, יש בו י' ב' מצד החלות התחתונים העולים אליו. באופן ששש אורות של עצמו הוציאו ד' חיות גדולות, ושש אורות שעלו להם מלמטה הוציאו י' ב' חיות קטנות. וזה שאומר להתחבר אינו זוטה, אלו הקטנים, להתקלל בו, להתקלל בו, שנתחברו החיות הגדולות עם, עם י' ב' הקטנות הכלולים בהם. עוד י' ב', עוד קופקפטט. עברנו למון פי ד'. הנה נחידן דה בדה לדה סיטרין כאגוזה דמתחברה לדה לציטרין. ובגין כך יקרה חלדה גינת אגוז.
דכתיב אל גינת אגוז ירדתי. מהי אל גינת אגוז? בגיני דגינת אגוז ירדתי דאיהו החלה דרכימו להתדבקה דחורה ונוקבה. קרוב כפתת הסולם. אלו החיות גדולות נכללות זו בזו לדלת צדדים, כמו שאמרנו, כמו האגוז, שדלת חלקים מתחברים בהפרישים. דיין שכל אחד מהדלת כוללת בתוכה כל הדלת. והוא מטעם, היותו מבחינת מחזר למעלה, אז יש לו דלת. שם יש פני אדם. ושם מקום הזיווג. אבל מבחינת מחזר למטה שאלו עליהם, שאין שם רק ג' צדדים, כי אין שם מדרגת אדם, שם חוכמה ובינה ותפארת, מחזר שם פני אדם, אין שם מקום זיווג. ובגין כך יקרה חלדה, גינת אגוז. שום זה נקרא, חלדה בשם גינת אגוז, דהיינו על שם דלת צדדים, שבכל חיה, כמו האגוז, שזה יורה על מקום הזיווג. כמו שכתוב על גינת אגוז, ירדתי. מהו על גינת אגוז, שאומר הכתוב? הכוונה היא שבשביל גינת אגוז ירדתי. מה זה בשביל? בשביל לעשות שם זיווג. משום שהיא, הוא החל אהבה לזיווג זירן בין בנוקווה. לכן ירדתי לצורך זיווג. ולא יקשה לך הרי בכל אחד ואחד מהתחתונים. יש דלת צדדים מחזהו למעלה של החיה אשר שם. ולמה דווקא כאן מקום הזיווג ולא בתחתונים? אם גם שם יש את ארבעת החיות הללו. והעניין הוא, כי כל החלות כלולים זה מזה. ועל כן יש דלת צדדים בכל אחד ואחד. אומנם. אינם מבחינת עצמם, אלא מבחינת התקללות של אחד זה בתוכם. ועל כן אין מקום זיווג רק באחד זה. משום שדלת הצדדים שבכאן, הם מבחינת עצמו. יוצא מכאן, שהזיווג האמיתי, הוא רק מבחינת עצמו, ולא מהשפעות אחרות. הוא שואל, אתה אומר שיש לו דלת חיות, ומתוך זה הוא עושה את הזיווג. אבל דלת חיות היו גם למטה. אבל הם לא בדבר אחד. עלינו כי כל ההיכלות כלים זה מזה, ויש דלת צדדים בכל אחד ואחד. אבל אינם מבחינת עצמם, אלא מבחינת התקללות. ואצל ההיכל הזה הם היו עצם. לכן הוא אומר, משום שדלת הצדדים שבכאן הם מבחינת עצמו. אנחנו לא נתחיל את קוף למד, כי אנחנו לא מסיים אותו לפני סוף הדף, עוד שני דפים. לכן אנחנו נעצור כאן, ונשלים את החצי העמוד הזה שנותר בפעם הבאה בעזרת השם. שאלה ראשונה, מהו היכל השישי? מהו הרוח שבו? שאלה שנייה, מהו חוט השני? וכיצד הוא מתפקד בהיכל השישי? במקום כיצד הוא מתפקד, תרשום מהי דרך השפעתו. אסבר את ההתקללות של 12 בחינות שבהיכל זה. מדוע נחשב התפארת לייחודי מכל בחינת ההיכלות הקודמים?
שאלה חמישית, מי הוא אשר יפיק רצון מהשם באהבה? שאלה שישית, מה הם חיות גדולות עם קטנות? עד כאן היום, תודה רבה.